עוזי, כמה שנים לא התחרית? מ-2002. איך אמר געש? נרגש? מתרגש? התעוררתי ב-3 בבוקר, לא יכולתי לישון ראשון. ילדים יוצא 4:36. 4:53, ג'ניה. זהירות, לא להחליק. לאט. יותן יוצא 5:13. 300 מטר, 4:47. שתי דקות, 44, רואי. 4:10, רואי, 300 מטר. מיני ספרינט. 6 דקות, 41, מיני ספרינט. 6 דקות, לירון, 41. רואי, 7 דקות. רואי, 7 דקות, 8. 7 דקות. 7:30, 7:49, 7:50, 7:52, 7:53. של החמישים, זהירות, לצאת בזהירות. 54, קדימה, הלאה. 10 דקות, זהירות. 24, 56, 2, 1. עשר, 38, 11:25, 12:11, 12:10, טוב, עשית 50 יותר, 12:16, לא, 12:28, לא, לי בסדר, לי בסדר, 12:51, 12:53, 12:54, 13:05, טוב מאוד, מיכל, 15:10, קדימה, 15:18, קדימה גיא. אוקיי, ואז לעלות על האופניים. היום לא? היום יופי. עכשיו, 36 דקות. יפה. 43, 19, איך רואי? איך היה לך? יופי, יופי. חייתו. חיבה, לא משהו, וריצה בסדר. חיבה, ראיתם מה קרה ל... 23:37. בסדר היה? כן. מסומן הכל? לא, יפה. 50:32, קדימה. טוב מאוד. יש מישהו לפניך שבערך ברמה שלך, קדימה. יש מישהו לפניך, תתפוס אותו. פשוט תתפוס אותו. קדימה, 53:35, קדימה. 53:32, עוזי. יעקב, כמה עשיתם הריצה? יופי, איך קוראים לו שהגיע? עוז, קדימה, 53:46. יפה, תפוס את עוזי. קדימה. יפה! קדימה, אתה יורד ב-22, מה לא עוד? אחלה מזג האוויר, אחלה מזג האוויר! 59:50, קדימה! שעה 29, מה קדימה? שעה 2:36, קדימה! הלאה! שעה 3:03, קדימה! עשיתי זאת. 10. 10, כמה עשית? 50 דקות. יפה, איך זה היה? בסדר. קשה מאוד? לא, בסדר. רון מסיים. שעה 5:04. איך זה היה, רון? אה?
מה לא היה טוב? קשה? 5-27, קדימה! 35-33, יפה! קדימה, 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 הלאה! שעה 35-52. אולימפי. שער יפה, שער 14-40. תוריד לו חצי שער, שחי? כן? מה היה טוב? השחייה, כאילו, בחיים לא שחיתי, כאילו, פתחתי חזק והמשכתי, כאילו, לא שחייה, חוץ שנתפסתי בשרי פה, בקילומטר האחרון. איך לחזור? מתי הייתה התחרות האחרונה שלך? 2002 אמרת. כן, זה היה טוב? 2002. יפה, יפה. היה כיף. כן, יופי. אני צוחה סגנון חדש. יופי. מרגיש טוב? כן. נהנה? כן. איך היה עוז? שעה 19:23. כמה הלכת? בלי עצירות. היה טוב? לא היה. בלי עצירות בכלל? לא היה. היה מדע. לא, לא, אני... שעה 21:40. שעה 26:11, 26:12. איך היה, חבר'ה? קשה. כן? כן. איפה היה קשה? הריצה. הלאה. כל השעה. שעה 55-53, עוד 5 קילומטר, קדימה. יפה מאוד, שעה 31-52. איך זה היה? בסדר, השחייה הייתה לי ממש טובה. אופניים פחות. ריצה, חצי רצתי עם לי וחצי חזק. שעה 37:49. קשה, רטוב. לא נורא, פעם הבאה יותר טוב. שעה 43, זה טוב או לא טוב? עם החלפה. כן? עם החלפה של בגדים. בסדר. בבריכה עשיתי מעולה, 16:30. שעה 15:25, 26, 27, 28, 29. שעה 15:29. איך היה? קשה. כמה הריצה הייתה? 38, פחות, 37 גבוה. כמה זמן עשית? לא יודעת. לפי השעון? לא יודעת, רק עשיתי את הריצה. כמה ריצה? 55, 21, איך היה? רק אופניים על הפנים. ריצה טוב?